כשאתה כותב ספר, אתה לא יודע שיש עוד שלב, חוץ מהכתיבה והעריכה וההגעה והעיצוב, שקשור בשיווק. זה קרה לי כשכתבתי את הערת מעקב ופרסמתי אותו בפרסום עצמי, ולא ידעתי איך למכור. סיימתי Head Start, ככה בקושי, בעדים האחרונים, ונשארו עוד איזה 400 ספרים למכור, כי הדפסתי. ובמקרה בשיטוט באינטרנט פגשתי את יאיר, והייתי מאוד מאוד מרוצה מדרך העבודה שלו. כי מהי דרך העבודה של יאיר? אם אתה לא תעשה את העבודה, אף איש שיווק לא יכול לשווק אותך יותר טוב. ופשוט בנינו ביחד את התוכנית, כתיבת פוסטים ראויה ומתמדת, בעיקר מתמדת. לפעמים אתה נשבר, אז יש לך את הלוז שהוא שולח לך, מין טבלה כזאת שצריכים למלא מה אתה הולך לפרסם כל יום, ולבנות את דף הנחיתה הנכון, ולהכין את הדברים כמו שצריך, עד המכירה. זה גם את הספר הזה, גם את הספר הקודם, ברוך הבא ילד, שיצא בהוצאת הקיבוץ המאוחד לפני הרבה שנים, ואיש לא שיווק אותו, ועכשיו שיווקנו אותו, ואני מקווה עוד להמשיך לעבוד עוד הרבה שנים ביחד. אני המלצתי על יאיר לכמה וכמה אנשים, ואני שמח שכולם נעזרו בו, בכישורים המיוחדים שלו, באישיות המאוד מאוד שיווקית שלו, אבל גם אנושית. ואני מאחל הצלחה לו ולכל מי שיעזר בשירותיו.